מה? הייתה לו יום הולדת. איזה? 61. 61? כן. אתה רוצה לאחל לו משהו ליום ההולדת שלו? כן. מה? אני רוצה להכין לו בגד ים גדולה כמו של סבא הרצל. תכין לו בגד ים? אתה רוצה לאחל לו משהו? באיזה ברכה? ליום ההולדת? מה אתה מאחל? אני מכין לו מתקן כמו שלנו. איזה מתקן? של כזה? כזה. של תינוקות? מה הוא יעשה עם זה? אני לא תינוק. נכון, אז למה סבא צריך כזה? שהוא יתקלט. שהוא יתקלט? אבל הוא לא יכול. הוא גדול. הוא לא יכול להתקלט. זה גם לליה, אני לא מרשה, זה של קטנים. אז מה, אתה רוצה אני לא רוצה. יש לך משהו לברך את סבא? יש לך ברכה? אני צריך להביא לו את כזה. מה זה כזה? לבן. עציץ? צמח? כן, אתה רוצה להביא לו צמח ליום ההולדת? כן. אבל אני רוצה שתברך אותו. לא. תברך אותו. כן. אני אביא לו כזה, כמו שלנו בחוץ. אני רוצה שתברך אותו. תביא לו ברכה ליום ההולדת. מה מאחלים למי שיש לו יום הולדת? לא הפתעה. מה אומרים למי שיש לו יום הולדת? שוקולד. מה אומרים לו? אומרים לו מזל טוב, יום הולדת שמח, שתהיה בריא, שיהיו לך הרבה חברים. מה אומרים? מה אתה רוצה לאחל לסבא? להכין לו. לא להכין, לאחל. לאחל זה להגיד לו ברכה. לאחל? כן. לאחל לו בימבה לתינוק. כזאת אמא שלנו. אני רוצה שתגיד לו ברכה ליום הולדת. תגיד לו סבא, אני אוהב אותך, שיהיה לך יום הולדת שמח. למה? כי זה נעים. פעם לא אמרו לי. מי לא אמר לך? טניה וציפי. למה? ואורי והילדים שבגן שלי אמרו לי את זה כולם לא אמרו לי את זה, אז לא, אז נלכו הביתה והם אתה מתכוון לברך את סבא או שאתה לא מתכוון לברך אותו? לא. אני אברך? ביחד? תגיד לו מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. שאתה שיר לו שיר. לא בטח, תראי לי. אתה צריך לשיר לו שיר ואז נשלח לו. שיר לו שיר. אני לא יודע שיר. אני אשיר לו על אריה. טוב. אריה שואג לו על הרע שלו ולא משחק שלו. עכשיו המצאת? כן. מהמם. תן שיקרא לסבא. יופי. ביי, מזל טוב.